אני יוסף קריספל, אני אמן, צייר וראש המחלקה לאומנות. המחלקה היא המעיין שסביבו נבנה בצלאל. זו מחלקה בה צמחו, למדו ולימדו, האמנים החשובים והמובילים בתרבות הישראלית. אמנים כמו אריה ארוך, יוסף זריצקי, קבוצת אופקים חדשים, ראובן רובין, דני קרוון, מיכה אולמן, יעקב אגם, ועד האמנים המובילים של שנות ה-80, ה-90 ושנות ה-2000. מעידו בראל ועד סיגלית לנדאו ויודית הספורטס, אלה האמנים שעיצבו ועדיין מעצבים את התרבות החזותית והאמנותית בישראל. זו מחלקה עם מסורת של מעל 120 שנים, והיא הוותיקה ביותר בבצלאל ובישראל. הקשר הזה בין מסורת לקדמה הוא אחד המאפיינים החשובים של המחלקה. זה מקום עשיר במסורות של ציור, פיסול, אדפס, ולצד כל אלה מקום עדכני שנמצא בקשב ובהירנות מתמדת לטכנולוגיות ולכלים החדשים שהזמן מעמיד לרשותנו. המרצים במחלקה הם האמנים המובילים בארץ. הם אלה שנמצאים בחזית התרבות, והם הדמויות שתפגשו בכיתות ובמסדרונות, ותצטרפו לקהילה רחבה ורבת קולות של קשרים. זו מחלקה שיש בה את תוכנית חילופי הסטודנטים הגדולה ביותר בארץ, ואנחנו בקשר אינטנסיבי וארוך שנים עם בתי הספר המובילים ביותר בעולם. במחלקה שלנו לומדים לצייר, לרשום, לפסל, להדפיס, ליצור עבודות וידאו, עבודות מיצב, סאונד, פרפורמנס. יותר מזה, לומדים אצלנו לפקפק, לחשוב באופן מקורי, מושגי, ביקורתי, ולומדים להתבונן בדברים מחדש. כל מי שבוער לו ליצור וללמוד, כל מי שיש לה רגישות לראות את הדברים אחרת, מיוחד היום, בתקופה כל כך מרתקת של שינויים ואתגרים, כל מי ששואף או חולמת להיות אמן, זה המקום ללמוד איך עושים את זה.